אנחנו טסים במטוס לישראל. אנחנו מקווים שתהיה לנו נסיעה טובה. נסיעה טובה. אנחנו לא יכולים לחכות להגיע. נסע ללמוד מילים חדשות. מטוס. טייס מטוס. טייסת מטוס. לטוס במטוס. איפה נמצא נמל התעופה? מה השיער שלי? מתי הטיסה תמריא? יש לי הזמנה. מה מספר הטיסה שלי? אני צריך מונית. אני צריכה מונית.